לכם וערב טוב, עכשיו 7 והלכנו עם כותרות הערב. ברבע השעה הקרובה נהיה עם כל הדיווחים לקראת ההפגנה מול ביתו של ראש הממשלה, המאמצים להציל את הניצולים מרעידת האדמה בטורקיה, וגם העוקץ של תושבים שרק רצו לחזק את המבנים שבהם הם גרים, מצאו את עצמם מוותרים על זכויות. 2 דקות ונחזור. התוכנית בחסות משקפי מולטיפוקל אצל האופטומטריסטים המוסמכים של אופטיקה אלפרין. גם באמא חוזרת לג'ינס יש חוק. אחרי כל ארוחה, ויסוצקי ירוק. עם בוסט של נוגדי חמצון. צ'זה, קוצ'יני איטליאני. גם כאן בישראל. להנות מהחיים. אזרחים ותיקים, היכנסו לאתר IMAKAF ישראל והזמינו חופשה שבמבצע בארץ ב-20% הנחה ללילה. משרד התיירות והמשרד לשוויון חברתי. שלום השופט ברק. אתה בעד הזכות של הומואים ולסביות להקים משפחה? כן. הזכות לתחבורה ציבורית בשבת? כן. הזכות לבחור בעצמך איך לסיים את החיים? כן. כן? אני מציתי את חיי. איך לא היה מרוקאי אחד good enough בשביל בית המשפט העליון? איך זה יכול להיות? אולי טעינו, אני לא אומר שלא. יכול להיות שטעינו, ואני מצר על כך. רוני קובן, בפגישה עם אהרון ברק. שני, אחרי חדשות הערב, בכאן 11 וביישומון קאנבוקס לטלוויזיות חכמות. זה מה שמדהים במדינת ישראל, שזה לא שאנחנו לא ערוכים לאסון טבע. אנחנו גם לא ערוכים לסתם טבע. אני מפוחדת מהטבע. לא, תפחדים מבני אדם יותר גרועים מהטבע. לא. יהיה עם הפעל, את יודעת לא להיכנס למפעל, כי אתה מוטי. זה בחור טוב, חבר, הכנסת אותו הביתה, נתן לך סכין בתוך הגב. שוב שלום לכם, רגע לפני חדשות הערב, אנחנו כאן עם כותרות הערב, הסיפורים החשובים והתמונות הגדולות מהיום הזה. בשעה הזו עדיין מרגישים קצת את השיבושים בכביש אחד בעקבות המחאה נגד צעדי הממשלה, ובינתיים סולימן מסעודה עם המפגינים שכבר הגיעו לבית ראש הממשלה נתניהו. כן, ערב טוב, מאיה, אז ממש עכשיו מתחילה ההפגנה נגד הממשלה ונגד התוכנית הממשלתית או הרפורמה המשפטית שמתקיימת ליד מעונו של ראש הממשלה בנימין נתניהו ברחוב עזה מירושלים. כמו שאת יכולה לראות, כמה עשרות, מעטים הגיעו לכאן, אבל הם מבטיחים שעוד יגיעו בהמשך. אנחנו רוצים להראות לכם איך נראה רחוב עזה כרגע. נוכחות משטרתית גדולה מאוד, אבל כמעט כל הרחוב מאיה חסום לחלוטין, ואנחנו מדברים על חמישי בערב, אזור לבילויים, אזור מאוד סואן. אז בינתיים עזה, רחוב עזה צפוי להיות חסום כמעט לחלוטין בשעות הקרובות, והמפגינים אומרים, שאר המפגינים נמצאים בדרך, ויש פקקי תנועה גדולים מאוד, וזה באמת מה שקורה כאן בסביבה. אנחנו כמובן נהיה כאן ונדווח מההפגנה. גם בחדשות הערב בעוד כשעה. סולימן, תודה רבה לך. היום בצהריים הגיעו מפגינים ממחאת המילואימניקים ומחאת השריונרים. אחד מהם היה הרמטכ"ל לשעבר דן חלוץ. אלה הדברים שהוא אמר לסולימן היום בצהריים. אני נמצא במקום שצריך להראות לממשלת ישראל שהיא מאבדת את השליטה על מדינת ישראל, נקודה. מדינת ישראל היא לא ירושלים, היא לא הכנסת. מדינת ישראל זה אנחנו, האנשים שעובדים, משרתים, משלמים מיסים ומחזיקים על כתפיהם את כל הטפילים. די. די לאירוע הזה. אתה תומך למשל בשביתה או בלא להגיע למילואים? אני תומך בשביתה. עניין המילואים הוא עניין רגיש. אנחנו נדבר על זה בבוא העת. אני חושב ש... האמירה שלך חשוב. כן, ולאחר הביקורת החריפה שנשמעה, ראש הממשלה נתניהו הודיע שחוק הכותל של ש"ס לא יעלה להצבעה בוועדת השרים לחקיקה. שמעתי הבוקר את הכותרות על הכותל, ואני מבקש להרגיע וגם להבין. הסטטוס קוו בכותל, שיקר לכל עם ישראל, יישמר בדיוק כפי שהוא היום. אני שוחחתי גם עם חבריי ראשי הסיעות, ומקובל על כולם שהחוק המדובר לא יעלה כעת. כן, יערה, גם בשס בסופו של דבר אומרים שהחוק הזה, שהיה כתוב בו על עונש מאסר, על לבוש לא צנוע, הנגינה בכותל, לא יישמר ככה.
כן, זיגזג מוחלט גם של שס וגם של נתניהו, זה בכלל חוק שלא היה על סדר היום של ועדת השרים, הוא הוכנס היום בבוקר בלחץ דרי, מכיוון שרצו לתת מענה לעובדה שיש דיון בבגץ, שלא רוצים לדחות אותו בנושא הזה, והמחשבה הייתה שיוכלו לומר לבגץ, הנה יש הליך חקיקה בנושא, אז בינתיים לא צריך לפסוק בעניין הזה, אחרי שהכניסו את זה לסדר היום, ונוצרה הסערה הציבורית, והם ספגו את הביקורת על דבר החקיקה הזה, הייתה שיחה של ראשי הקואליציה שבה נתניהו ביקש וקיבל, נתניהו ולוין ביקשו וקיבלו את הסרת החוק הזה מעל סדר היום, ומכאן גם ההודעה של שס שמנסה לצמצם נזקים ואומרת, בכלל לא התכוונו לא לאסור, לא להפוך נגינה בכלי נגינה ולא לבוש לא עולם לעבירה פלילית, אלא התכוונו להסיר את הסעיפים האלה במהלך הדיונים בוועדה, ורק עשינו את זה בגלל בגץ. השורה התחתונה היא שהחוק הזה לא יעלה ולא יקודם, וינסו למצוא פתרון אחר מול בגץ. תודה רבה יערה. מספר ההרוגים בטורקיה ובסוריה כבר מתקרב ל-20,000, אבל כנראה שגם זה לא הכל. מיכל רשף, שליחת כאן חדשות בדרום טורקיה, מלווה את צוותי החילוץ ואת המאמצים בכל זאת עדיין להציל חיים. כן, ערב טוב, מאיה. אז כאן בטורקיה, 3 ימים לאחר אסון רעידת האדמה, מאמצי החילוץ נמשכים כל הזמן, אבל לפחות היום בשניים מבין 10 המחוזות שנפגעו, הודיעו כוחות ההצלה כי הסתיימו פעולות החילוץ. ככל הנראה, חילצו את כל מי שאפשר לחלץ, וכרגע המאמצים מתרכזים בשמונת המחוזות האחרים. נשיא טורקיה ארדואן מגיע, ממשיך לסייר במחוזות הפגועים. הוא מגיע היום לעיר קיליס, למשל, בדרום, גם לגזיאנטפ. ושם גם הוא מתמודד עם הביקורת שנשמעת כל הזמן כלפי הממשל והתגובה האיטית יחסית שלו לאסון הזה. היום גם מודיעים, אולי בתגובה, מודיע שר המשפטים הטורקי על פתיחת חקירה על אותם בניינים שקרסו, על האנשים שהיו אחראים לבנייה של הבניינים הללו, לתשתיות, לנסות להבין האם באמת היו שם עבירות בנייה כפי שמשערים כאן. ועוד אולי נקודה אחת לגבי הקהילה היהודית כאן, היום אותרו גופותיהם של שאול ופורטונה ג'נודי, ראשי הקהילה היהודית באנטקיה שבמחוז התאי, הם נעדרו מאז רעידת האדמה, היום למרבה הצער אותרו גופותיהם. נאמר שבמקביל אנחנו שומעים כל הזמן על ניסים שכן קורים, אנשים שכן מחולצים בחיים, עדיין מחזיקים פה תקווה. עד כאן מטורקיה. תודה רבה, מיכל. לידר סוויסה שנרצחה ביציאה מביתה הובאה היום למנוחות. בני המשפחה של לידר נפרדו היום מבת ה-33 שנדקרה בידי השכן שלה בזמן שירדה במדרגות. אמא שלה, שחיכתה לה באותו הזמן מחוץ לבניין, ספדה לה היום. היא צעקה הצילו, השכנה אמרה שהיא צעקה הצילו, אבל אף אחד לא יכול לעזור לה, ואני אם הייתי רק עולה, הייתי מצילה אותה. הלוואי והייתה חיה. ואלה התמונות שהגיעו היום מנחל קצרין, שלפי החשד הזדהם הערב, וזה רובי אמרשלג, רק נחל אחד, יש חשש מזיהום שיגיע גם עד לכינרת. כן, אתמול התגלו מים שחורים עם ריח חזק מאוד של דלק בתעלת ניקוז מים בכניסה לאזור התעשייה בקצרין. המקור הוא ככל הנראה, זה מה שנבדק כרגע, מתחנת דלק סמוכה. החשש הוא שהזיהום הזה יגיע לכינרת. הנוזל כבר הגיע לנחלים משושים וזוויתן שזורמים לכינרת, והחשש הוא שהמים שם יזדהמו כאמור. מה שיציף את אותו המזות הוא ככל הנראה הגשם הרב שירד בגולן ובצפון בימים האחרונים. עד עכשיו נשאבו כ-20 קוב מהחומר הזה, הוקמו מחסומים בניסיון למנוע את המשך הזרימה אל הנחלים. נפתחה חקירה כדי לנסות ולהבין מה מקור אותו הזיהום, מה מקור אותה הדליפה, אבל במקביל יש כרגע מאמצים גדולים מאוד כדי לשקם את הטבע, כי מדובר בכמות גדולה מאוד של מזות, חומר מאוד מאוד מזהם. תודה רובי. רעידות האדמה בטורקיה ומה שקורה שם עכשיו הזכיר לנו את המחדלים בחיזוק המבנים כאן בישראל. אבל יש מי שמנצלים את המצוקה של תושבים רבים כדי להחתים אותם על הסכמים ולגרום להם לוותר על הזכות לסחור בדירה. היום במהדורה גילי מלניצקי פוגשת את התושבים שמחכים לעזרה שפשוט לא מגיע. הבעיה הכי גדולה בפינוי בינוי הזה, שזה חרטה אחת גדולה. כי אם אתם מכריזים על פינוי בינוי, תקדמו את זה. הייתי בכנס לפני המון שנים, ושום דבר לא התקדם מאז. תודה רבה.
מכבש לחצים מופעל על בעלי הנכסים, ובראשם קבלני החתימות והמאכרים, שמריחים את הכסף ומנצלים את חולשת הדיירים. המטרה שלהם היא לא להוציא את הפרויקט לפועל, אלא לאסוף את החתימות שלהם, לסחור בזכויות של הדיירים, ואז למכור אותן ליזם אמיתי, בתמורה לכסף. בעצם מחפשים בן אדם פרטני ועוברים דלת דלת, או מחפשים אנשים שיחתמו בקלות כדי לנסות להגיע לרוב מסוים. מה האינטרס של אותם קבלני חתימות? מה הם מרוויחים מזה? הם יודעים שהם לא הולכים גם ככה להוציא את הפרויקט לפועל. אז האינטרס של כולם, ובסוף למכור את החתימות לחברות קבלניות, חברות יזמיות, שכן יודעות להוציא לדרך תהליך של התחדשות עירונית. וכמו כל דבר, מישהו גוזר קופון על התהליך הזה. אנשים אוהבים להסתכל לזכויות בנייה, אומרים, לא, אבל קיבלתי 12 או 20 מטר רבוע תוספת. כן, אבל הפסדת גם דמי תחזוקה של הבניין החדש ל-10 שנים, 15 שנה. ועכשיו מה בוער? הסיפורים הגדולים של היום הזה לפי החיפושים שלכם בגוגל. יריב לוין, שר המשפטים, עמד בראש הרשימה של גוגל טרנדס היום. זה קשור מן הסתם גם לשינויים שהוא מקדם במערכת המשפט וגם למחאות שנמשכות כל הזמן נגדם. קצת אחריו במעבר ממש חד זה קווין דורנט, שהמעבר החד שלו מברוקלין לפיניקס מסעיר את ליגת ה-NBA וטורף שם את כל הקלפים בעונה הקרבה מחדש. ונחזור לחדשות שתאמו גם את החיפושים שלכם בגוגל, חוק הכותל. רבים ניסו להבין, כנראה גם עכשיו, מהי ההצעה הזאת של שס, אף שעכשיו היא לא הולכת לעלות להצבעה. וזהו, עד כאן כותרות הערב שלנו, ועכשיו אליך מואב ורדי, העולם היום. שלום מואב.